אוקיי, שנייה, אבל למי יש נקודת חן? לא שמעתי. למי? לאדם, באמת. זה באמת נכון, אני אדם צונוי, ואנחנו כאן, ממש כאן, לעשות איתכם הרבה משמח. תגידו חברים, אתם מוכנים שנעוף באוויר? לא שמעתי, אתם מוכנים שנעוף באוויר? מצוין! ככה אני אוהבת את אשדוד שלנו! אתם סלפי איתנו? אוקיי! עכשיו אני ואתה וואו צבועים בתוך הרחבה עם הקסם באוויר נקפוץ ולא נפסיק לשיר